תודה לך מאיר. אם כן, בעקבות הסערה במכבי תל אביב, יצאנו לבדוק מה חושבים האוהדים על הפיטורים של מי שהיה עד לפני רגע קט, המנג'ר והסמל הגדול של מכבי תל אביב, אבי נימני. שלום ל... שלום. כן, מה דעתך על המהלך שההנהלה עשתה? אני רוצה להגיד קודם כל שזה יום עצוב למועדון ולכל משפחת מכבי תל אביב. אוקיי, ומה לדעתך יקרה עכשיו? לאן מודות פניכם? אני חושב שעכשיו סוף סוף אנחנו נתחיל לנצח, עכשיו אחרי שנפטרנו מהזבל הזה, אני מאמין שיביאו עכשיו מאמן עם הרבה יותר ניסיון, מאמן הרבה יותר רציני, שאולי יוביל אותנו להצלחות, ואולי בעזרת השם גם ניקח אליפות. אז אני מבין שאתה מרוצה מההחלטה לפטר את נימני. לא, זאת שערורייה. זאת שערורייה, אי אפשר ככה לבוא ולפטר את הסמל והנשמה של המועדון הזה. שנייה, לפני רגע אמרת שזו החלטה נכונה שהנהלה עשתה. זאת החלטה מצוינת, באמת, אני רוצה להגיד מכאן כל הכבוד למר מיץ גולדהר. כל הכבוד. אבל עם כל הכבוד למיץ גולדהר, הוא לא יכול לבוא ככה היום בעיר אחד ולפטר את הסמל של המועדון הזה, את אבי נימני. הוא לא יכול לעשות את זה. תסלח לי מר גולדהר, אבי נימני היה פה לפניך והוא יהיה גם אחריך. אני מסביר להבין, אתה בעד או נגד? לא, אתה לא תצליח לבלבל אותי, אתה עם כל המניפולציות שלך, אתם שם כולכם בתקשורת, כולכם אדומים, רק בגללכם הליגה נראית ככה. והמצב של מכבי תל אביב ככה בקנטי, בכל בגללכם. טוב, אולי בכל זאת מילה אחרונה לסיכום? אני רוצה להגיד כל הכבוד למיץ גולדהר שעושה עד עכשיו עבודה מצוינת. באמת, אני תומך בו. ואבי נימני המלך. תודה רבה. וכן, כמו שהייתה לראות, הרוחות חלוקות כאן, אי אפשר לדעת בוודאות מה... ונימני הבן זונה, ונימני המלך. כן, בחזרה אליך לאולפן, מאיר? ונימני הבן זונה, ונימני...